יאמי גוג! מג מג! מג מג! מג! איזה דבר זאת? איזה דבר זאת? יאללה רוצי! יאללה רוצי! יאללה רוצי! מגוגה! אמיגוגה! אמיגוגה! איזה יגע! לא, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. יאללה רוצי! יאללה רוצי! יאללה רוצי! יאללה! איזה ילדה. איזה ילדה זאת. איזה ילדה זאת. תבין שיקות. תבין שיקות. תבין שיקות.